מבקש ממך אלוקים בשמיים, מבקש ובמה נבואה. אני מאחל לישיבה לקראת היובל שימשיכו לגדל דורות, דורות של חבר'ה טובים. שכמו שאני למדתי וקיבלתי ובאמת נהניתי פה, שבעזרת השם שאני אגדל גם הילדים שלי, אני רוצה להביא אותם לכאן. כפי שהיו בקשיים והצליחה להתגבר עליהם בתקופה ההיא, אני מקווה מאוד ובטוח שהיא גם תמשיך את זה הלאה. שאנשים באמת יזכרו אותה לטובה לפחות כמו שאני זוכר אותה. ושהנהלת הישיבה, ראש הישיבה, הרמים, יזכו לראות נחת. עוד שנים רבות, רבות, רבות של הצלחה, של בוגרים מבורכים. שתמשיך ככה עוד הרבה שנים ותחנך ילדי ישראל לתורה, למצוות, למעשים טובים. שימשיכו ברמה הגבוהה, בהשקעה, בתלמיד הקטן והתלמיד הגדול. שתהיה מוקד משיכה ושתהיה ברמת חינוך גבוהה. עוד הרבה שנים של עשייה חינוכית פוריה לטובת העיר, לטובת עם ישראל. לגדל דורות של תלמידים משכילים, ראויים. ושימשיכו להוציא תלמידים שבעזרת השם יהיו התפארת של מדינת ישראל. שתמשיך הלאה להיות מקור מגדלור של תורה. להיות מכונת ייצור של מלח הארץ, של אנשים טובים, של אנשים שיתפסו מקומות מפתח וישפיעו על הדור הבא. שנזכה לעוד יובל, לא פחות טוב. שתגדל דור שנאמן לארץ, נאמן לתורה, נאמן למדינה. שיהיה מגניב. שניפגש ביובל הבא ונחליף חוויות. ויחד עם תלמידי הישיבה ילך לקבל את פני משיח צדקנו. תמשיך לחולל את אותו מהפך נפלא בעם ישראל כולו, במדינת ישראל. וברכה לראש הישיבה, הרב אדרי, וכל הצוות, יחד עם ראשי הישיבה, בעבר, להמשך הדרך המיוחדת, ובהצמחת דור של תלמידים שישפיעו לכל מדינת ישראל. יהיו ה-50 שנים הראשונות, יסוד ומסד ל-50 שנה נוספות, תעלו מעלה-מעלה ותצליחו בכל אשר תעשו. העמידו תלמידים הרבה, שכל תלמיד יהיה הרבה תלמיד, שיהיה כולו תלמיד, שיהיה תלמיד של הישיבה כל החיים שלו. תמשיכו בדרך זאת, ובעזרת השם נזכה לחגוג עמכם שנים רבות. שתמשיך בדרכה, היא הולכת בדרך הנכונה, ותמשיך ללכת בדרכה הלאה. וברכה מיוחדת גם לעסקנים שעומדים כבר שנים בתחום עבודתה של הישיבה. שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כוח וייתן להם רצון לפתח את הישיבה, להגדיל אותה ולהאדירה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, לכל צוות המורים המחנכים, את השכל והבינה והסבלנות לחנך את הילדים לכיוונים הנכונים, בצורה הנכונה, כדי שיגדלו ויצאו מהישיבה כאנשים בעלי דרך ארץ, יראת שמיים, שיתרמו למדינה, ושבסופו של דבר יפארו את המדינה במעשים שלהם.